קדימה. בלמות המשאית חול. איפה המשאית חול? הנה. יאללה, רוץ למשאית חול. בלמות עליה. לעמוד עליה היא ממש גבוהה, אני לא יודעת אם נצליח לעמוד עליה. בוא ננסה, יאללה בוא. היא גדולה. נכון, למה היא גדולה? בשביל לסחוב הרבה חול. בוא, תן לי יד ונלך למשאית חול. יאללה. למה היא גדולה? בשביל לסחוב הרבה חול. חול. כן. מה היא גדולה? גדולה. מה זה? מה זה? מה? מה זה? זה חול שהמשאית מרימה. מרימה. כן? עכשיו המשאית רק מחכה, מחר היא תתחיל לעבוד שוב. מה זה? מה? אה. עורב. למה? יש פה עורב איפשהו, אתה שומע אותו? בלמות. אוי, יש שם גם כלב. אוי, הכלב שומר על המשאית חול כנראה.